سنة 16 16 جيجا بدنا نزود الممر تبعته. هذا على طول صورت فيديو هاي. شيف شيف هي بدي سجل يا شوف انا اسوي خلص هي خلص هي تعال تعال ببدا العداد عندك يا الاحمر يا ابني. هو الجهه الثانيه بعد هي شغال. هو الجهه الثانيه الشقه الثانيه خلص بسبك في الفراسه بالتمام. זה הרגע שבו המחבלים מכינים הכל, רגע לפני הטבח הנורא. את הפתיחה של מצלמות הגוף, את הסמים שעל השולחן ואת היציאה לטבח. זו הצצה נדירה, כמעט בלתי נתפסת אל אחורי הקלעים של המתקפה בשבעה באוקטובר. הסיפור כולו דרך עיניהם האכזריות של המחבלים, עשרות מצלמות שהוכנו מבעוד מועד והופעלו באותו רגע. שדענו לא אלה אל אללה, שדענו מוחמד רסול אללה. הוא, הוא. שדענו לא אלה אל אללה, שדענו מוחמד רסול אללה. מה הוא אקבור? הערכתי הם עשו כמה דברים. קודם כל, המפגש המשותף הזה, תפילה משותפת, ארוחת הבוקר הקלה משותפת, ומעבר על החומרים. אני מניח שמדובר פה באיזשהו יחידה אחת שהייתה אמורה לפרוץ באחת מהנקודות פריצה, וראינו כאן את ההכנה לקראת. היציאה הזו, אני מניח, היא מתואמת עם כלל לקוחות בשטח. כלל לקוחות בשטח יוצאים פחות או יותר באותה שעה, אני מניח שזה משהו כמו 5:30-6 בבוקר, כך זה נראה כרגע. ועכשיו, עם אור ראשון, הם כבר יוצאים לדרך. מאות מחבלים על אופנועים מעמיסים את התחמושת ומתחילים לנוע, בלי שום הפרעה, בלי שום סימן לכוחות צהל. בדרך, אזרחים עזתים, אלה שנהוג לחנות אותם בלתי מעורבים, מעודדים את המחבלים. RPG, לכלי נשק. זה השלב שכאיש שב"כ הייתי מצפה לקבל טלפון מסוכן, אחד הסוכנים שלנו. תקשיבו, יש פה משהו מטורף. יש פה שיירות שיירות של לוחמים שיוצאים עכשיו לכיוון מזרח. משהו מאוד מוזר לי. אני לא יודע מה זה, נראה לי שהם מתכננים איזה משהו. ואם חשבנו שכבר ראינו הכל, תראו את זה. חוליות חוליות מגיעות לעשרות נקודות לאורך הגבול, ויש להם זמן, הרבה זמן. אנחנו في عقل طارئ. يلا شباب. صوت الدبابة يا ولد. من مش ثلاثة. امشي شو تستنى. الجنة تغرب بالنظر عطا عطا مقاس يا عطا على البوابة خرجنا من أجل حرائر الأقصى يا رب من أجل أقصى الدنس يا رب يا رب فكرمنا يا رب يا رب فكرمنا معررين فاتحين مهللين يا الله صحيح وصلنا للمكان البوابة بس ما دخلنا حتى لنا الجبة دعينا ولا في اشتباك بيننا وبين الجيب بدناش نقدر من دروح تعملنا معاه دروح خدها شباب بقول لك اطبق عليه على الجب كيف شعورك تعال تعال انت يلا طخيت كيف شعورك انت لما قتلت الجندي طلع من الباب الخلفي بيعمل في ايديه هيك رفض الربنة ودمست عليه الحمد لله في راسه الحمد لله تد على الارض يعني كانوا اصلا كانوا مستويين من الحبه الحمد لله مستويين الحمد لله فضل ربنا الحمد لله غدير اخ غدير ام פורצים עוד אחת ועוד אחת אחד לא מחכה להם שם. זה מזכיר לי את מלחמת יום כיפור, אגב זה החומה של נתיב העשרה לדעתי. ده
دلك جاري دلك جاري اسمع هاي جبنا وهاي شبابنا اهدى اهدى روح عدل 3 كيلو واهلي ناخذها يلا يا زلمه استنى עוד פיצוץ ועוד אחד, והם בשטח ישראל, עכשיו כבר בקיבוץ כרם שלום, מסתובבים בלי הפרעה בין הבתים. בסם אללה, פתחיין. קבוצות מחבלים שיצאו מהיישובים של עצמם, שם בנו את החוליות, וכל יישוב... שממנו יצאו מחבלים לכיוון יישוב שמקביל אליו. כדור! כדור! הבנה... כאן זו הפעם הראשונה שבה הם נתקלים בכוחות צה"ל. קיבוץ כרם שלום היה מהיחידים שהיו בו חיילים בזמן אמת, והם מסתערים ומנהלים מלחמה מול המחבלים, והתיעוד הזה ממחיש יותר מכל איך הפך 7 באוקטובר לטבח המתועד בהיסטוריה. המחבל שעליו המצלמה מחוסל, המצלמה ממשיכה לפעול, וברקע קולות הקרב. הזה, כי זה הסיפור של התיעוד. אתה רואה פה אירוע שבו המתעד כבר חוסל, המצלמה ממשיכה לרוץ, וברקע אתה שומע הכל. אין דבר שלא תועד בטבח המחריד הזה. אני חושב שההנחיה של המחבלים לצלם באה מתוך ראייה היסטורית. יש כאן מהלך שהוא מאוד מאוד משמעותי, שהחמאס קיבל החלטה לבצע אותו מתוך כוונה שזה יהיה חלק מההיסטוריה של העם הפלסטיני. כל נמוקאומה, כל נמוקאומה! הרגו, הרגו, הרגו. יש גדחה? תוף עליה! תוף עליה! מול גדחת, מול גדחת! אקסר! איוה, רוח! תמר. ايش ايش ولا ارنا فيش غير لاحد اطلع بالسياره وهي واحد قاعد يلف بس هي هي مين هذا الشاب لا تسلم حالك شوف تعال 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 سلم حالك بات مباشر يا حاج يا ولاد يا ولاد دقيقة يا شباب دقيقة سيب لا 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 ايه هاي فيديوهات ايه هاي فيديوهات ايش شبابنا والله قيم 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 המחבלים משתלטים באין מפריע על צמתים וניידות משטרה, רוצחים, בוזזים, שורפים. יא אללה. איי אבו חמד, איי. بدنا نروح بدنا نخش ابو. خلينا اصورها. قدم لي هذا، قدم لي هذا. ايه ايه جيب كان نيتان ليروت ات شيروت المخبلين مجيوت اد ليار بيري. הרחק משם חוליה נוספת פושטת על מוצב של צה"ל,
סיסורים של פיקוד העורף. طب بدنا لازم ندخل المكان هذا وين العمل الهندسي والمقصات مقصات مع براء عليها لفور מצלמות, שעות של צילומים, לא את הכל אפשר לשדר, תמונות קשות, עצובות, בלתי נתפסות ששוברות את הלב, תמונות שמלמדות על גודל המחדל ומזכירות לכולנו למה אסור לעצור, למה כל כך חשוב לתחקר כבר עכשיו, למה חייבים להמשיך עד הסוף, עד להשמדת חמאס. טוב, יא ברא, יא ברא, יא חד מעי, ברא, סמע. אחמד טאהר. אחמד... Thank you.